יכבשו כובעים ולא ישימו אותם בכלל. והוא עצמו יראה לתרומה, גם הוא חובש כובע כל הזמן. לא, אחרי יום או אחרי יומיים, אנשים התחילו לשאול, מה קרה למלך הטוב שלנו? מה, הוא התחלק על השכל? אחרי שלושה ימים, אחרי שבוע, אולי כבר התחילו ניצני מרד. עד שתכננו את המרד ועד שהבשילו הזה, הגיע חודש. כהרגלו, פעם בחודש, הזמין את הספר המלכותי אליו לארמון כדי להסתפר. וכשהוא הגיע, וכולם חובשים כובעים, כולל המלך מידס, אז הספר אמר לו, במחילה מכבודך, עוד מעלתו, איך אני אספר אותך אם אתה חובש? הוא הסיר את הכובע, והספר ראה שאוזני חמור צמחו למלך מידס. אז הוא הבין את למה המלך חובש כובע, אבל את הסוד הנורא הזה הוא לא יכול לראות לאף אחד, כי המלך ציווה עליו לשמור את הסוד הזה בליבו. נו, כמה זמן אפשר לשמור סוד? יום, יומיים, שלושה, היום הרביעי הוא לא יכול היה להכיל יותר את הסוד הספר. הוא הלך למקום הנידח ביותר בממלכה, צעק לתוך הנחל, אוזני חמור למלך מידס! ורווח לו, הנה, הוא פרק את הסוד. במקרה לגמרי, בערך באותו זמן, שבוע קודש, שבוע אחר כך, חודש אחר כך, לא יודע כמה, הגיע בת המלך לבקר, זאת אומרת, גם הגיע איזה נסיך לבדוק מה העניינים אותם. אז הם יצאו לסוח. איפה מתאים לסוח? במקום הכי נידח בממלכה. אז הם הגיעו הנה. הגיעו הנה, וישבו בתלמידים דברים כאלה, עושים בשקר בשקר. ישבו בשקר. ואז אפשר, תקשיבו כולכם, תשמעו. החנים לא חשוב. אחת לשנייה, החלניות לא נורמל לדקנים. את מה שהם שמעו מהספר. אוזני חמור למלך מידס. תקשיבו, אוזני חמור למלך מידס. לא, אז בת המלך, אני לא יודע בסוף אם הנסיך, מה הנסיך נסיך מהעניין הזה, אבל בת המלך, המלך, אבא שלה, הסבירה לו שזו מרושה כזאת גדולה, יותר טוב שהוא יקבל לעם, שאוזני חמור צמחו לו, ואז יגיע נסיך. זה היה הסיפור הראשון.